היי כולם, שלום, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, טוב לראות אתכם. היום אנחנו מדברים על שאלה מאוד מאוד חשובה, למה אני עושה את מה שאני עושה? למה אני עושה את הפודקאסט הזה? אז לפני כמה ימים מישהי בתגובות in the comment section שאלה אותי, ואני חשבתי שזו שאלה טובה. וזה בדיוק חצי שנה מאז שאני התחלתי, אני יודעת, זה הרבה זמן, חצי שנה, ואני חושבת שזה זמן טוב לעשות קצת אינטרוספקציה, ככה אומרים, אוקיי? ואני רוצה לספר לכם למה אני התחלתי לעשות את הפודקאסט הזה, מה קרה לי ואיך זה השפיע, it affected, איך זה השפיע על החיים שלי. אז משהו שאולי אתם לא יודעים, לא אולי, בטוח אתם לא יודעים. כשאני התחלתי את הפודקאסט, זה היה הפודקאסט של חדשות טובות, כן? אבל אני הייתי, כמו הרבה מאוד אנשים בישראל, אני הייתי במקום מאוד מאוד אפל, אפל זה דארק. ואני חושבת שכל מי שרואה את הפודקאסט הזה והוא מישראל, הוא מבין, זה היה אחרי שנה וחצי של מלחמה, והסטרס והלחץ עוד ועוד ועוד, זה ממש כבר, זה היה מקום לא טוב. כל פעם שאני הלכתי לישון, אני הייתי חושבת מחשבות רעות, ומיד שאני הייתי קמה, הייתי חושבת מחשבות רעות וקשות, וכשהייתי הולכת ברחוב ורואה דברים כל כך יפים וטובים כמו ילדים קטנים משחקים, או בחורים צעירים, young men, בחורים צעירים שותים קפה. כל מה שאני חושבת עליו, כל מה שיכולתי לחשוב עליו, I could have think about, כל מה שיכולתי לחשוב עליו היה דברים לא טובים, אוקיי? זה היה ממש ממש לא טוב. ולילה אחד באמת אני פשוט אמרתי, אני לא יכולתי לישון, ואני אמרתי, אוקיי, אני אשמע קצת פודקאסט בצרפתית in French, כי זה מה שאני עושה, אוקיי. אז שמעתי, וזה היה כזה חדשות טובות. ואז אמרתי, אני יכולה לעשות את זה. הרבה זמן אני כבר חשבתי לעשות משהו, אבל פתאום אמרתי, חדשות טובות, זה רעיון טוב. וככה הראש שלי עבד ועבד, ויום אחר כך אני הלכתי ממש, יום אחר כך לקחתי את המחשב שלי, וגם עכשיו אני פשוט עם המחשב נכנסתי לזום, גם עכשיו אני פשוט בזום, הדלקתי ועשיתי חדשות טובות, השתמשתי בצ'אט GPT. ומה שקרה זה, קודם כל, מהר מאוד אנשים באו והתחילו לראות ואמרו זה מאוד עוזר לי, ואני רוצה להגיד לכם באמת, אני אומרת את זה הרבה, אבל אני חושבת שאתם לא יודעים, לא יודעת, לפחות, at least, לפחות בשבילי. כל בן אדם שכותב תודה רבה, זה כל כך יפה, זה כל כך עוזר באמת, זה כל כך משמח. ומהר מאוד אני התחלתי פשוט לחשוב על חדשות טובות, ואנשים התחילו לשלוח לי, to send me, לשלוח לי חדשות טובות, והתחלתי לראות את כל האנשים שאומרים, וואו, תודה, זה עוזר לי, וגם אנשים אמרו לי, אם המצב, the situation, המצב הזה כל כך טוב לשמוע חדשות טובות, ואני המשכתי ועוד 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 אנשים באו, ופתאום וגם יש את כל הגרפים של יוטיוב ואת כל המספרים, ואני חושבת שזה ממש עזר לי, זה היה די מהר, אני הייתי במקום של אובססיה ומחשבות רעות, אבל ממש ממש מהר אני התחלתי לחשוב על החדשות הטובות ודברים כאלה, והייתי יכולה, קצת היה לי אסקפיזם, כמו שאנחנו אומרים בעברית. אז זה משהו שאני לא סיפרתי ואני באמת רוצה להגיד כי אתם לא יודעים שאתם ממש ממש עזרתם לי, אוקיי? אז אני רוצה לומר תודה לכולם, אני יודעת שאני עוזרת לכם עם העברית, אבל כל הפרויקט הקטן הזה הוא ממש ממש עזר לי
לצאת מהמקום הזה של המחשבות האלה, והמילים היפות שלכם, הן משמחות אותי ממש כל הזמן עד היום, ואני לא סתם אומרת את זה, אני באמת באמת מתכוונת, I mean it, אני ממש ממש מתכוונת. אז באמת, קודם כל, באמת תודה. ואני אומרת הפרויקט הקטן הזה, אבל זה לא כל כך קטן. לפעמים אני רואה שאנחנו מאוד מאוד קרובים ל10,000 מנויים, 10,000 subscribers, וזה חצי שנה, ואני לפעמים כשאני רוצה ולידציה, אני הולכת ל-ChatGPT ואני אומרת, ChatGPT, היי, אני פתחתי ערוץ, עכשיו, אני אומרת, I opened the channel, אני פתחתי ערוץ, כמה זמן ייקח לי? How much time will it take? כמה זמן ייקח לי להגיע ל10,000 מנויים? ו-ChatGPT אומרת, אוקיי, אם את לא משלמת כסף, אם את לא עושה, אני חושב תוך 2, 3 שנים, ואני אומרת, היי, ChatGPT, אתה יודע שזה רק חצי שנה? והוא אומר, וואו, את מדהימה, you're amazing. ואני עושה את זה לפעמים, אולי כל איזה חודש אני מדברת עם ChatGPT, אני אומרת לו, אתה יודע, הוא כזה, וואו. אז ChatGPT חושב שזה מאוד מאוד מיוחד. אבל גם אני חושבת שזה ממש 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 מגניב, שיש 10,000 מנויים, וכולם כותבים דברים יפים, אז זה כיף, זה ממש ממש כיף. אז באמת אני רוצה לדבר על עוד כמה דברים, באמת עוד משהו שקרה, הכל קשור, everything's related, הכל קשור למלחמה, בסדר? אז עוד משהו שקרה בגלל המלחמה, זה שאני הפסקתי לכתוב. אני הייתי באמצע לכתוב ספר, וספר של סיפורים קצרים, ואני כתבתי, אני חושבת אולי כבר 5, אולי 4 או 5 סיפורים, ואני ממש ידעתי גם מה יהיה ההמשך, והמלחמה התחילה, אי אפשר לכתוב סיפורים, כל החיים הם אחרים, אי אפשר לכתוב דברים, כל מיני דברים מצחיקים ועל אהבה, זה לא, הכל כל כך טרגי. וזהו, ולא יכולתי לכתוב, ועד עכשיו אני לא כותבת. ובאמת גם הייתי כותבת שירים ועושה מוזיקה, ואני לא... אני הפסקתי עם הכל. ואני מקווה בעזרת השם שיום אחד אני באמת אוכל לחזור. אבל אני חושבת שהפודקאסט היה כזה מקום ביניים, a middle place, שגם יש איזה דדליין ואני צריכה לעשות את זה, וגם זה באמת אני רואה, אני באינטראקציה עם אנשים, וגם אפשר קצת לדבר על המצב, the situation, ובקיצור, זה היה מקום שבו אני יכולה להיות קצת יצירתית, ככה אומרים creative, קצת יצירתית, ואולי אני לא ממש עושה מוזיקה ואני לא כותבת, אבל יש לי פה מקום לספר סיפורים ולהיות באינטראקציה עם אנשים, ובשבילי זה גם מאוד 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 עזר, ואני כל כך שמחה על האוטלט הזה, אז זה גם סיבה שאני עושה את זה, וזה מאוד מאוד משמח אותי. עוד משהו שקרה בגלל הפרויקט הזה, זה שהרבה מאוד אנשים פשוט התקשרו לבית ספר שלי, וכתבו ופשוט רוצים ללמוד איתנו, ויש כל כך הרבה אנשים שעכשיו הקבוצות מלאות, ואני קצת בסטרס, כי אני כל הזמן צריכה לומר לכולם, אתם צריכים לחכות, רגע, אין קבוצה עוד מעט. ואני רוצה גם, זה גם קשור, it's related, זה גם קשור למלחמה, הכל קשור למלחמה, אבל basically אני הייתי ממש בדאון, ולפני המלחמה, כל סמסטר בבית ספר, אני הייתי עושה פרסומת זה כזה advertising, וכותבת, מפרסמת בכל מיני מקומות, וכותבת, יש לנו בית ספר, ואנשים היו באים, ובגלל המלחמה אני הייתי פשוט כל כך בדאון, שפשוט אני לא יכולתי לחשוב על זה, לא יכולתי לעשות פרסומות, אז פשוט לא עשיתי, ויש לי מזל שהתלמידים מאוד מאוד אוהבים את
קורסים והם פשוט ממשיכים. אז יש לי כבר הרבה מאוד זמן את אותם תלמידים עוד ועוד ועוד ועוד, בגלל שהם אוהבים את הקורסים, ואני מאוד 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 אוהבת אותם. תודה שאתם לומדים איתי. אבל זהו, לא היו הרבה תלמידות חדשות. ופתאום אני לא חשבתי, אני ממש ממש לא חשבתי על זה, אבל אני עשיתי את הפודקאסט וזה, עשיתי את זה בשביל התלמידים שלי, ופתאום באו מלא מלא אנשים, עוד ועוד, ופתאום הגיעו כל מיני תלמידים חדשים. אז זאת הייתה ממש ממש הפתעה, אוקיי? זה היה ממש מדהים. ועד עכשיו אני מרגישה קצת רע, כי אני צריכה להגיד לכולם, רגע, רק שנייה, אין מקום, אבל אני ממש ממש מקווה שבקרוב יהיה מקום, כי אני רוצה ללמד את כולם. אז אני חושבת שזה היה עוד מקום, אני חושבת שהיה מקום, אני חושבת עוד משהו, זה באמת שאפשר לעשות פה ספייס של אהבה, ספייס של חמלה, compassion, וספייס של שלום, ובשבילי זה מאוד מאוד חשוב במקום הזה של כל הטראומה, כל הכאב וכל אלימות זה violence, כל האלימות וכל המקום שהוא בלי תקווה. אני יודעת שזה מקום מאוד מאוד קטן, עולם ממש ממש קטן באינטרנט, ואני גם מנסה לא לדבר על פוליטיקה, כי פוליטיקה זה רע, יש לי הרבה מחשבות על פוליטיקה, אבל זה לא בדיוק הברנד, זה לא מה שאני עושה פה, אבל כן, לדבר על שלום ולדבר על אהבה ולדבר על רצון שיהיה שלום עם כולם, עם השכנים שלנו, ובאמת יש פה כל מיני אנשים שבאים וכותבים, והם מסוריה והם מלבנון והם מאיראן וממצרים, וכותבים ואומרים וגם רוצים שלום ומדברים לא יודעת, זה כל כך נורמליות, כאילו פתאום כזה, אני בן אדם, אתה בן אדם, אנחנו יכולים לדבר, זה מרגיש כאילו יש פה אי קטן של נורמליות, בשבילי אי קטן של נורמליות שבו אני יכולה פשוט להיות בן אדם ולפגוש אנשים אחרים, שכנים שלנו, שאנחנו בכל המלחמות האינסופיות, these endless wars, כל המלחמות, אפשר פשוט להגיד, אדם לאדם, אני אוהבת אתכם, אתם אוהבים אותנו, פשוט להיות בני אדם. אז גם בשבילי אני חושבת שזה מאוד מאוד עזר, כי יש הרבה חוסר אונים זה helplessness, אוקיי? יש הרבה חוסר אונים בזמן של מלחמה, כל כך הרבה כאב, ואת לא יודעת מה לעשות, את רוצה לעשות טוב, ואת לא יודעת, אז אני חושבת שזה גם מאוד מאוד עזר לי. אני רוצה להגיד עוד שני דברים, וקודם כל באמת, תודה לכולם. מישהו בתגובות in the comment section, גם הוא ביקש לתמוך זה to support, לתמוך בפרויקט הזה, ואני הייתי ממש בשוק. יש לי חברה אחת, יש לי כמה חברים, אבל ספציפית חברה אחת שהיא כל הזמן אומרת לי, יאללה, שבי, פטריון, קופי, יש כל מיני עמודים, והיא אומרת, יאללה. ואני לא יודעת, אולי זה משהו בחינוך שלי, my education, או אולי בגלל שאני אישה. אני לא יודעת, אני חשבתי שזה כזה, לא רוצה לדבר על כסף, אני רוצה לתת. אבל האמת שזה באמת לוקח הרבה מאוד זמן, וגם אני עכשיו נתתי למישהו לעשות לי את הסאבטייטלס ואני משלמת, אז זה עולה לי כסף, it cost me money לעשות את הוידאוים, ויש את כן, זה לוקח זמן. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד זה ככה, אני רוצה לתת הכל בחינם, for free, בסדר? אבל אם אתם רוצים לתמוך, to support, אם אתם מרגישים שאתם לומדים עברית ושאתם רוצים להיות חלק מזה, part of this journey, ואתם רוצים לעזור לי לעשות עוד תכנים ולתמוך בפרויקט, אז אני שמה לינק למטה, זה מאוד מוזר בשבילי, אבל אני מאוד אשמח, אפילו $1, כי אם חשבתי על זה באמת, אם כולם ישימו $, זה יהיה הרבה מאוד, אז זה משהו חדש שאני עשיתי,
איתי, ורציתי באמת להגיד כבר תודה, אני כבר עשיתי את הלינק הקטן, וכבר אנטוניו, פדריקו ולוקה כבר נתנו תרומה, וגם יש מישהי חדשה, אני חושבת קוראים לה אנה, אני צריכה לבדוק, וגם ברוך הבא לדיינה והדר, שהם החברות הראשונות, יש membership, אז הם הממברס הראשונות של הפודקאסט, אז תודה רבה, ממש ממש תודה, ואני מקווה שזה יעבוד. דבר אחרון, אני עובדת עכשיו על פרויקט בשביל אנשים שמתחילים ללמוד עברית, אוקיי? כי אני חשבתי, זה באמת שוק שאנחנו 10,000, אני רוצה להגיד מילה אחת. זאת קהילה, זאת קהילה מאוד מאוד קטנה, it's a small community, אוקיי? כמה אנשים בעולם הם גם לומדים עברית וגם הם intermediate level, רמה בינונית. לא הרבה, בסדר? לא הרבה. והפודקאסט בעברית קלה הוא בעברית קלה. זה, אם אני רואה משהו באינטרנט, אוקיי? אני רואה מישהי ששמה מייקאפ טוטוריאל, אוקיי? היא שמה איפור. ואני בדרך כלל לא שמה איפור, אבל זה מעניין. והיא מדברת, והיא אומרת, אז אני מסתכלת ביוטיוב, אוקיי? כי זה מעניין. או אם אני רואה מישהי שהיא עושה שולחן, היא נגרית, she's carpenter, אז אני לא עושה שולחן, אני לא אעשה שולחן אף פעם, אבל זה מעניין, אז אני מסתכלת. אבל פה, בפודקאסט, אף אחד לא יכול לראות. אם אתה מדבר אנגלית או אתה מדבר פורטוגזית, זה לא מעניין בשבילך, זה בעברית. אם אתה מדבר עברית, זה גם לא מעניין, בגלל שזה עברית קלה. אז רק אנשים שהם לומדים עברית, ורק אנשים ברמה בינונית יכולים לראות את הפודקאסט. אז אני חשבתי שזה מעניין, אבל אני רוצה באמת לעשות משהו שהוא יהיה בשביל כולם, גם מישהו שהוא ממש לא יודע עברית, אולי הוא רוצה ללמוד. אז עכשיו אני ממש ממש עובדת, אני לא מפסיקה את הפודקאסט, אבל אני מקווה שאחרי פסח אני חושבת, יהיה לי תוכנית שלמה של משהו בשביל אנשים שממש ממש לומדים, אז אני מאוד מאוד מתרגשת ומאוד מקווה. הפרויקט הזה הוא מאוד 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 מספק, very satisfying, מאוד משמח, ואתם באמת נהדרים, אתם ממש ממש טובים אליי. אני באמת, אני בן אדם שמאוד אוהב פידבק, ואני חושבת שאם לא היה את כל הפידבק ואת כל הדברים היפים שאתם כותבים, כנראה שאני לא הייתי מגיעה לפה ועושה את זה כל כך. אז אני עוזרת לכם ואתם עוזרים לי. איזה חיים טובים, הלוואי שבאמת יהיה לכולנו חיים טובים של אהבה וחמלה, גם פה, גם בתוך הלב שלנו, גם עם המשפחה, גם עם החברים וגם שלום עם המדינות, ושיפסיקו כל המלחמות, שיהיה רפואה שלמה לכל האנשים החולים והפצועים, the wounded, רפואת הנפש, רפואת הגוף, שיהיה שלום, שיהיה טוב לאנשים בישראל, שיהיה טוב לאנשים בעזה שסובלים מאוד מאוד עכשיו. תודה רבה לכולם, המון המון אהבה. אני לא חשבתי שהפרויקט הזה יעזור לי כל כך, ואני לא חשבתי שהוא יצליח כל כך, אז באמת זה מאוד מאוד משמח. תודה על כל מה שאתם נותנים לי, ושיהיה בשורות טובות, והמון המון ברכות ואהבה וטוב לכולם. ביי.